גדלתי בכפר. וההורים שלי היו עובדים בחקלאות, ואמא שלי הייתה עושה סיר, מחבת והכל, היינו מוכרים. פה למשל מישהו לא עובד, אין לו. שם גם מישהו עובד, יש לך בבית הכל. פירות וכל מיני דברים, חיטה והכל עושים בבית. והחיים הייתה שונה. הירח משגיח מעל על גבי שק האוכל הדל. עליתי ב-84 והייתי בת 20 ככה פלוס, והייתי צעירה כאילו שאני לא התחתנתי, אני הייתי בודדה והייתי תלמידה באתיופיה, בגלל זה לא התחתנתי. התחילה עלייה שהיו הגדולים מספרים על ירושלים. כל פעם דיברו על ירושלים, ירושלים, אז פתאום התעוררו אנשים, התחילו דרך לסודן, התחילו לאסוף אנשים, במיוחד הצעירים, והתחלתי איתם. המסך מאוד היה קשה, ואנחנו צריכים לקחת אוכל יבש, מים בבקבוק כאילו, לוקחים, אין בדרך מים הרבה, ויש שודדים, פחדים לשודדים, שאנשים ממש לקחו להם משהו, לקחו כזה, ו... הדרך מאוד הייתה קשה, עלייה, ירידה, ומישהו אין לו נעליים בכלל שזה קשה לו. וככה התחלנו הדרך של סודן. ואני באישית, אני הייתי חולה בדרך. וחשבו, אני ארגיש טוב, הכל, ועשו לי כאילו טיפול סבתא, כאילו ש... עשו לי בברידים, יוצאי לי דם, ואחר כך התעלפתי. יומיים לקחו אותי בלי הכרה. בהתחלה שאנחנו חשבנו משם, פה כסף מתחת לכרית מלא כסף, ופה כל דבר מוכן מגיע לך, מספרים על זה באתיופיה. אבל הגענו לפה, זה מאוד היה קשה, זה משהו אחר לגמרי. בהתחלה שלחו אותנו לצפת, מרכז קליטה, ושמו אותנו בדירה אחת, גיסתי ואח שלי, וישבנו בחדר. חשבנו זה לא הבית שלנו, חשבנו קשה לנו לצאת. אז ישבנו כמעט יומיים, שלושה ימים בחדר. אפילו לסופר אנחנו הולכים, קשה לקנות. שמו לנו כל המשחה, תקילים והכל, חשבנו זה... נכנס לאוכל, כל אחד הכין בזה. ושירותים, חשבנו זה קרה, זה בשביל להכין אבוהו. יש אנשים חשבו מקרר, זה כאילו שמים בגדים, שמים נעליים. וארון, חוף, וזה שם עצמי. אז תראי שלא היה מדריך, לא היו מדריכים אותנו, לא היו זה. בבית נכנסים, שם איך אנחנו נצא, לאן אנחנו נלך, הולכים לאיבוד. הבעיה שלנו פה, העדה האתיופית, אנחנו לא ביחד. אם אנחנו ביחד, אין דבר כזה, לא מתקדמים. עכשיו אני פנינה ועוד אחד נמצאים בכנסיות, מאוד אני גאה בהם.
ועוד אנשים שיכנסו כמו שהם. ומאוד טוב. כאשר באו עם הסיפור שהתפרסם בידיעות שאנחנו דאגנו שהתפרסם, שבה הוציאה ילדה מחזקת הסבתא, הבת הייתה קצת לא הרגישה טוב, כנראה לי כעוד אחרי לידה. ומה היא כתבה, פקידת סעד? זה סבתא אתיופית פרימיטיבית. ככה היא כתבה. באמת? זה מה שיכולה לכתוב לבית משפט ולהגיד בבית משפט? אז גם אמא שלי פרימיטיבית וגידלה שבעה ילדים מצוין. ויעזרו האמהות שלנו פרימיטיביות, אז אולי היו לוקחים את כל הילדים. ואלו דברים שנראים לנו ביום יום, אוקיי, כל אחד מתעסק בשלו. במסה המצטבר זה נתונים עגומים שצריך לדאוג להם. כי היום זה משפחת סלמסה, אם היינו שוטרים, מחר זה ילד אחר. ויכול להיות שזה יהיה כל אחד מאיתנו. אני חושבת שדווקא מהמקום הזה שאני, בתור ילדה, הרגשתי שלא אחת החברה שופטת אותי, והמקומות שאליהם הגעתי די תהיגו אותי מראש. הייתה לי מספיק את התבונה גם לקלוט את השדרים הללו, ואפילו עם השנים הם הלכו והתחדדו. ודווקא מהמקום הזה אני חושבת שיש מקום לפעול לאי שפיטת אנשים, בטח ובטח במקרה הספציפי על רקע צבע עור. וכאינדיבידואליסטית אני יכולה להגיד שהרי לא ייתכן שתהיה סיטואציה או מצב שלאורך כל שנות חייו של אדם הוא יצטרך להתמודד עם סוג של סטריאוטיפים ודעות קדומות, וזה החל מגן הילדים והלאה. מה, עם מה שאני התמודדתי, אני עדיין רואה שילדים מתמודדים. ובשביל שזה לא יקרה, ברור לי שיש כמה דרכים לייצר שינוי. אני חושבת שבני הקהילה ובנות הקהילה יכולים להתפתח ולהגיע לדרגים מאוד גבוהים בהמון תחומים, וזו גם השאיפה, לפרוץ את תקרת הזכוכית. זה נשמע קלישאה, צריך לשבור את תקרת הזכוכית, לעשות הכל כדי לפלס את הדרך להרבה צעירים, לדאוג שיש שוויון הזדמנויות במילים פשוטות. איזה יופי שתסרוק את הזיף, מה שלומך? את לי ואת עכשיו. אני שמח שבאת, יופי. ראיתם, ראיתם משהו? שלום. ראית משהו פה? ראית את הגזרים שלה? משהו. חכו פה כל הזה. אני ניקיתי, מה זה? מה שמעתי? מישהי כשפה סלק. כן, ראיתי אותה ככה על זה. הרימה כזה... למה לא צילבת אותה? לא, האישה לא צילבתי אותה, אבל היא ברחה לי. ככה? מי בני בטח קשתה? צלמו, צלמו, תראו, תראו, את הבנות שלו? תראי איזה יופי מגדלת. היא יודעת, היא מכירה. אני משתתפת בכל מיני פרויקט. ואפילו קשה לי, אני רציתי להשתלב עם כל האנשים. יש לי פרויקט של מנהיגות ומנהיגות שכונתית, ויש לי כל משהו, יש, אני הולכת להשתלב כאילו. שלום, שלום, מה נשמע? בסדר, בסדר. מה נשמע? מה נשמע? מה נשמע? מה נשמע? אני בסיירת הורים, אני מסתכלת לילדים ומסתובבת. מישהו קשה לו ושוטה והכל, אני מסבירה להם ומה זה גורם להם לבריאות שלהם וגם להתקדמות שלהם, ושיפסיקו לשתות. כל פעם שאני יוצאת ממש שאני רואה זה עכשיו שיש פחות, מההתחלה היה ממש מאוד קשה לראות אותם מגיל 12 מתחיל, ו עכשיו קצת התקדמות יש. אם מישהו רוצה, אין דבר כזה לא יצליח. אבל צריך לקדם אותם, לעודד אותם לכל הצעירים, שילמדו ויתקדמו בכל התחומים. אבל צריך להיות לנו כוח כולם ביחד. בשביל לקדם, בשביל הצעירים יתקדמו ושילמדו. צריך כוח. בקרוב ניגע לא נפסיק ללכת.
משגיח מעל.